שלום, אחרי שדיברנו אתכם הרבה על איכות המזון והמרכיבים של המזון, כמה הם חשובים לנו ולמה עדיף לנו לבחור חלבונים איכותיים על פני חלבונים פחות איכותיים, ואותו דבר לגבי שומנים וירקות והכל. היום אני רוצה להסתכל על התמונה הגדולה יותר, ולדבר על הארוחות. למה חשוב לנו לאכול ארוחות, וכמה ארוחות אנחנו באמת צריכים לאכול, ואיך הארוחות האלה צריכים להיראות. כי גם אם נאכל את המזון הכי איכותי, אם נאכל את זה בכמויות הלא נכונות, ובתדירות הלא נכונה, הגוף לא יקבל את מה שהוא צריך, כי הוא יקבל יותר מדי או פחות מדי, ויש עוד גורמים שמשפיעים על כמה המזון נספג, וכמה אנחנו באמת משתמשים את זה לטובה, ולא שמים אותו במחסנים, שזה השומנים, שמהם אנחנו מנסים להוריד, לא להוסיף. אז כמו שהזכרתי בהדרכה שנתתי על תכנון והתארגנות, דיברתי שמה שכשאנחנו לא מסודרים, לאיזה מצבים אנחנו יכולים להגיע. וזה האנשים שבאמת לא אוכלים מספיק. אז יש אנשים שלא אוכלים מספיק, ויש אנשים שלא אוכלים למרווחים הרבה גדולים ואז אוכלים הרבה, ויש אנשים שאוכלים כל היום. כל השלוש מצבים האלה לא אופטימליים בשביל לרדת במשקל. הראשונים שלא אוכלים מספיק, אפשר להבין, לחשוב, רגע, מה הבעיה? אני לא אוכל מספיק. אני אוכל קצת, אז אני לא אשמין. אבל המצב הוא, המציאות מראה, שהרבה אנשים, במיוחד כשמגיעים לגיל המעבר ומעלה, מה שקורה זה שמעלים במשקל למרות שלא אוכלים. וזה דווקא בגלל שהגוף לא מקבל מספיק מזון, לא מקבל בעיקר מספיק חלבון, הוא לא יכול לבנות את השריר. ואז קורה שזה השריר, המנוע של הגוף נהיה יותר קטן, ואז שורפים פחות קלוריות. אז כל מה שכן אוכלים, מיד נהיה שומן. אז כן חשוב לתפעל את השריר, להמשיך כל הזמן לבנות שריר, וזה על ידי לאכול מספיק חלבון ושומנים איכותיים. אז לגבי אלה שלא אוכלים מספיק, זה הסיבה שמשמינים, כי לא אוכלים מספיק. עכשיו, לגבי אלה ולכן חשוב לאכול מספיק ארוחות. עכשיו, לגבי אלה ששמים הרבה שעות ואז באים ואוכלים את כל המנות שלהם בבת אחת, זה לא יעיל, מפני שהגוף לא יכול לספוג כל כך הרבה מזון בבת אחת. ומה קורה? מה שהוא מוכן, מה שהוא מסוגל הוא מאבד, ומה שלא הולך ישר למחסנים, שזה השומן. ולכן צריך לאכול ברווחים סבירים, ואיך נאכל ברווחים סבירים? כשאנחנו נאכל 3 ארוחות ביום. נאכל 3 ארוחות ביום, נאכל בוקר, לא מדי הרבה זמן אחרי שקמנו, עד 2 מקסימום, ארוחת צהריים, אחרי 4-5 שעות, וארוחת ערב, אחרי 4-5 שעות, ולא מדי צמוד לשינה, כדי שהגוף יספיק לעכל את זה לפני שהוא הולך לישון. ובשינה יש לו תפקיד אחר, לא לעכל את המזון שאכלו. אז זה לגבי אנשים שאוכלים, טורפים יותר מדי בארוחה אחת. עכשיו יש את האנשים שיש להם בעיה הפוכה, הם אוכלים כל שעה ארוחה, כל 1.5 שעות ארוחה, או דמוי ארוחה, או חטיף, או סנדוויץ', או כל פעם משהו אחר. גם זה לא טוב, מפני שהמערכת לא יכול לנוח, מערכת לא מסוגל לנוח בין ארוחה לארוחה, וכל הזמן מעלים לו את האינסולין. כל פעם מחדש הוא צריך לעבור לתפקיד אחר. אתם יודעים מה קורה כשאנשים קופצים מתפקיד לתפקיד, לא עושים כלום. אז אם אנחנו רוצים שהגוף באמת יעכל את המזון, יעשה את העבודה שלו, צריך לתת לו לנוח בין ארוחה לארוחה. מה זה לנוח? לא לאכול. אז שוב אנחנו חוזרים. אם אנחנו נאכל 3 ארוחות ביום, 3 ארוחות מלאות טובות, הגוף יקבל את מה שהוא צריך, ולא יהיה צורך לאכול בין הארוחות כל כך הרבה.
ומקסימום, אם צריך להגיע מ7 ארוחות ביום ל3, אז אפשר באמת להיעזר בארוחת ביניים, פה ושם, בשביל באמת שלא נהיה רעבים עד שמתרגלים לארוחות המסודרות. אז שוב אני משחזרת, על שביל הזהב שהרמב"ם תמיד אומר לנו לקחת, השביל הזהב זה לא מדי מעט ולא הרבה מדי, לא מעט מדי ולא הרבה מדי, אלא 3 ארוחות ביום, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, של כל ארוחה תכלול את כל אבות המזון, כמו שלימדנו אתכם, צלחת מנצחת, ועכשיו אנחנו נגיע לכמויות. גם אם נאכל את המזון הכי איכותי, וגם אם נאכל את זה ב3 ארוחות, אם כל ארוחה תכלול 3-4 צלחות, גם כן, כמו שאמרתי קודם, הגוף לא יאבד את זה כמו שצריך, וחלק ילך לשומן, ואנחנו נשמין, שאנחנו לא רוצים לעשות. אז כדי לאכול כמו שצריך, ולא לאכול כמויות מדי גדולות, ההמלצה היא להתחיל מהירקות, ועדיף גם שיהיה ירקות חיים, שיש להם עוד יותר סיבים והם עוד יותר ממלאים, וככה נגיע לסובה יותר מהר, ואז נמשיך בחלבון, שעל זה לא מוותרים, כי זה בונה את הגוף, כמו שאמרנו, ונותן גם סובה לאורך זמן, וגם אחר כך, אם יש צורך, נאכל את הרבע צלחת הפחמימה הטובה, שזה יהיה קטניה, או דגן בריא, או פרי, ובתוכו נשלב גם קצת שומן, זה יכול להיות השמן בסלט, זה יכול להיות גרעינים, זרעים על האוכל, זה יהיה משולב בתוך האוכל, 5% שומן. בסרטון אחר, בהדרכה אחרת, אני אלמד אתכם איך באמת להרגיל את הגוף, להוריד כמויות, למי שרגיל לאכול המון. אז עד כאן, ארוחות נעימות ומאוזנות, להתראות.